לכל דבר יש את למצוא ולאבד, יש את לתת ואת לקחת. כולם היו בניי, כולם יצאו על תנאי, כולם כעת שרים ביחד. הצדק והחטא, השקר, האמת, שמחה שמהולה בעצם. חזק וגם חלש, ישב תוך כמו חדש, נדמה הוא גם ממש בעצם. כל אחד והחמישייה שלו. עכשיו בבזק בוחרים חמישה חברים ובני משפחה ומדברים איתם באפס אגורות לדקה, עד 200 דקות בחודש ובתשלום חודשי קבוע. אז מי תהיה החמישייה שלכם? להצטרפות למסלול חייגו עכשיו. בזק, הכי טוב בבית.